ניצן כתבה ריקי זקן. ניצן קטן ישב על ענף, סביבו פרפר אף. קרני השמש רוצות לחדור, התעורר ניצן מן האור. פוחדו מן השמש, פוחדו מן האור, אל הענף רוצה ניצן לחזור. מהחום ניצן דואג, אך החום מגיע ומדגדג. האור זוהר, ניצן צוחק ומתעורר. האור מלטף, האור מחמם, ניצן מן ענף מתרומם. פוקח עיניו, ממצמץ בריסיו, מביט בקיץ, מביט בסתיו, מפתח על עליו. מה היה עושה ניצן אלמלא השמש הנעימה? מה היה עושה ניצן אלמלא השמש החמימה? ניצן קטן מרגיש מוגן על ענף חביב, מביט בחורף, מביט באביב, מפתח לעצמו גבעולים. כעת הוא פרח לעצמו, ויש לו ניצן משלו. ניצן קטן, הפוחד מן השמש, פוחד מן האור, אל הענף רוצה לחזור.